אם היית צריכה להגדיר במשפט את תקופת הקורונה, איך היית מגדירה אותה? סיוט. בשביל ילדי רחוב, סיוט. בלתי נסבל, באמת. דופקים בבתים, אומרים, אין לי מה לאכול, יש לכם אולי משהו. כן, אמרת משהו דפק מדלת לדלת. הייתי עושה את זה, ובתקופה שהקורונה לא הכניסו אותי בגלל הקורונה, ואמרו לי, אנחנו לא יכולים להכניס אותך קורונה. בתקופת הקורונה יש לנו הרבה יותר הפניות של נוער בסיכון וסכנת חיים. הם מגיעים מכל רחבי הארץ, הם מגיעים במצב מאוד מאוד לא פשוט. תראה, אנשים לא קולטים, אבל ילדי רחוב, כשאין להם מה לאכול, הם אוכלים מפחי זבל. הם מגיעים בחוסר אונים טוטלי לאיזשהו מקום שהם ירגישו פה לרגע, מעטפת של בית ומשפחה. הרבה מאוד בני נוער הגיעו אלינו, ולצערי הרב זה לא יפסיק. זה הולך להיות שנה מאוד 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 מסיבית, שאני עוד לא חושבת שרואים את התוצאות של מה שקרה בחלק מהבתים. יש הורים שנטשו את הילדים שלהם, כמו שנוטשים כלבים. במקור, כשהייתי גרה בבית שמש עם אמא שלי, אז עברתי הרבה אלימות בבית, ומשם באיזשהו שלב בגיל 16 וחצי עזבתי לרחוב, כי העיפו אותי. גדלתי ברחוב שנה, שנה וחצי, עד אמצע הקורונה בערך. אז חיים ברחוב בגדול זה סיוט, זה לחיות כל הזמן על אוכל מפחי זבל, זה לבקש כל הזמן דברים מאנשים, זה להתקלח בים או בכל מיני הוסטלים שפתוחים ביממה כאילו במשך הבוקר. זה כל הזמן להתרגל לגנוב אוכל מחנויות בשביל בעצם לשרוד, זה לחיות כל הזמן בהישרדות. אתה נרדם בלילה או לא נרדם בלילה בשביל לשרוד, בורח לסמים, בורח לאלכוהול, חיים לא פשוטים בכלל. ואז הקורונה מגיעה, ודבר ראשון שאתה כאילו קולט זה שהחיים שהיו לך עד עכשיו, שהם גם ככה, סליחה על הביטוי חרה, אז עכשיו זה כאילו, אין לך איך לשרוד. אם עד עכשיו יש אוכל בפחים, עכשיו גם זה אין. אם עד עכשיו החנויות פתוחות ואתה יכול כאילו, אין דרך אחרת לומר את זה, להיכנס ולדפוק איזה משהו, אז עכשיו גם את זה אתה לא יכול, ואם עד עכשיו יש אנשים ברחוב, עכשיו גם זה אין. כולם מסתגרים בבתים ואת נשארת לבד ברחוב? אני זוכרת יום אחד שפשוט הלכתי, הייתי בתל אביב דווקא, על חוף הים, וזה היה בתקופה של הסגר הראשון, שהיה אסור לצאת 100 מטר מהבית, וישבתי שם על החוף, ואז הגיעו כמה שוטרים, ועצרו, ושאלו אותי מה את עושה פה, ביקשו תעודת זהות, ובתעודת זהות כתוב בכלל בית שמש, ואמרתי להם, אין לי איפה להיות, והייתי עדיין קטינה אז. אז הם היו כאילו מוכרחים לדאוג לי, והביאו אותי באמת לבית השנתי. זוכרת שעברתי אלימות גם כשהייתי ילדה ממש קטנה. תמיד חיפשתי דרכים לצאת מהבית. גם לפני שהתחלתי סמים, גם לפני שהתחלתי לשתות. תמיד רק חיפשתי איך ולמה. כשהגיעה הקורונה, אני מצאתי את עצמי במצב קיצוני מאוד. כי אני זוכרת, היה את הסגר הראשון, ואני התחלתי לאבד את השפיות שלי. לא יכלתי לצאת החוצה, או לעשן, או לברוח מאמא שלי. כל הזמן הייתי איתה. וזה לשמוע את הצרכות האלה, וזה לשמוע את הפחד, זה כל הזמן לחיות בחרדה, אינסופית. בשלב מסוים נכנסתי לדיכאון, ולא יכלתי לקום מהמיטה יותר, ולא אכלתי, איבדתי באופן כללי חשק לחיות. עד שזה הגיע לנקודת קיצון, שיום אחד אני ואמא שלי התחלנו להתווכח על איזה משהו ממש טיפשי. זה התחיל מזה של לכי תקני לי סיגריות או משהו כזה, וזה עבר את לא מועילה, נמאס לי ממך, את בת 18, תעופי מהבית, את לא על אחריותי. יצאתי מהבית, הסתובבתי בחוץ כמה שעות, ישנתי, חזרתי הביתה, הרסתי תיק, התקשרתי לבית השנתי. באיזושהי צורה הקורונה דווקא עזרה לך? הקורונה... אם הרשויות הוציאו אותך מרחוב ומצאו אותך ועד כאן? כן, הקורונה הרסה את כל מה שהיה עד עכשיו, ואז בגלל הקורונה הגעתי למצב שכאילו... אני כביכול רוצה לעזור לעצמי, והחלטתי שאני לא ממשיכה עוד לחיות ברחוב, זה לא הגיוני, ופתאום גם קלטתי כמה מה שעשיתי, כאילו להיות ברחוב זה לא אפשרי, ואני חייבת איכשהו לדאוג לעצמי. כאילו הייתי בטוחה שקורות הגג זה איזשהו משהו שאתה מגיע, תקופה קצרה, ולא ידעתי שאפשר באמת להיות לטווח ארוך, ויש מסגרת כל כך טובה שעוזרת לך כמו בית השנתי. הדבר הראשון שהגעתי לפה זה כאילו קיבלתי פה חיבוק חם, שלא קיבלתי את זה איזה 3 שנים מאף אחד. הקורונה כאילו... אם היא הורסת את החיים שלכם, היא הורסת את החיים שלנו פי אלף, כי אין לך מושג מה הולך להיות מחר. אתה צריך לפחד כל הזמן שאם אתה נדבק בקורונה, אין מי שידאג לך, ואתה מסתובב ברחוב, אתה קולט שאין אף אחד, ולפני זה אתה מרגיש בודד ממש, אז עכשיו אתה כאילו לבד בעולם,
במצב שאין לך מושג בכלל מה קורה בעולם, כאילו המדינה בנפילה כלכלית, והכל הכל מתנופל עליך, הכל מתרסק עליך. מה החלומות שלך? אני רוצה להיות שחקנית. אני רוצה להיות מנחת טלוויזיה. מצוע קשה. זה חלומות שהתחילו לי פה. לפני זה לא היה לי שום חלום. ילדים ברחוב בדרך כלל אין חלומות. חלומות זה משהו שנמחק כשאתה ברחוב. אתה מאבד את זה.